שלישי, כל יום נמשך שנה. רביעי את חמישי נותן במתנה. הימים עוברים לאט, ראשון עד חמישי, ומחר מחר שבת, כי בא כבר יום שישי. מי אוהב את השבת? שרות מרוב שמחה, בשבת אין שיעורים, זה יום של מנוחה. בשבת כל עץ מודל, השמש על אורה, ורוקדת בשדה גם עדנה הפרה. בשבת אבי ישן עם העיתון שלו, ואימי אומרת כן הרבה יותר מלא. יום שבת הוא יום נחמד יותר מכל אחר, אז למה דווקא יום שבת עובר כל כך מהר? מי אוהב את השבת?